עכשיו הקדוש ברוך הוא מוכיח אותנו בימים האלה. תוכחה נוראה. אני אומר לכם, כל אחד צריך לעשות תשובה. תוכחה נוראה. הוא מרביץ לנו בילדים שלנו. אתם מלא תינוקות נפטרים, זה מפחיד. אני אומר לכם, מפחיד. עוד פעם השבוע, תינוק נשכח באוטו על ידי אמא שלו. אני לא רוצה לחשוב אפילו מה קרה לאמא הזאת שחזרה מהקניות, הוא לא יודע מאיפה היא חזרה. אני לא יודע, אני לא רוצה לחשוב על זה אפילו. או אותו תינוק ששמעתי אתמול גם כן, נכנס לארון של הבגדים בתוך איפה שהמצעים, מסכן נחנק בפנים. מה זה הדברים האלה? תגידו לי, מה זה הדברים האלה? זה דברים, לא שערו מבותיכם. תינוקות טובים באמבטיות, תינוקות טובים בבריכות, תינוקות טובים... מה הולך כאן? חבר'ה, זה לא סתם. זה תורכה מהקדוש ברוך הוא אלינו, תתעוררו בנים שלי. התינוקות האלה, הקדוש ברוך הוא שם אותם אצלנו בתור ערבון ופיקדון לי שנשמור את התורה. בשעה שנתן הקדוש ברוך הוא תורה לישראל, תנו לי ערבים. אמרו לאברהם, יצחק ויעקב, אמר להם, ערבך, ערבה צריך. הערבים שלכם צריכים ערבים, מה אתם מבינים, מי שנפטר? אז מי? אמרו לו התינוקות, אמר להם, זה הערבים הכי טובים. ועל זה נאמר בפסוק. מפי עוללים ויונקים יסדת עוז, ואין עוז על התורה שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן. אני אכתבו שלא. להשבית אויב ומתנקם. רבותיי, זה הערבון שלנו, תסתכלו מה שקורה. כל אחד צריך להרגיש, אני אשם. אני אשם על התינוק הזה שמת. אתה תתחיל לחשוב יותר טוב, אתה תרגיש את התוכחה הזאת בעצמות שלך, אתה תתחיל לשנות. כולנו יחד, נתחזק. איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק. המוכיח, יוכיח בענווה, באהבה. וזה שהוכיחו אותו, יקבל את התוכחה מי שאמרה. קבל אותה. אמר לך משהו, תעשה. ונזכה בעזרת השם בזכות זה, כמו שהגמרא אומרת, לעולם אוהב את התוכחות, שבמקום שיש תוכחות, חרון אף שר מן העולם, צרות צרות מן העולם, שפע מצוי בו, מקבלים את התוכחה, תקבל אותה. ואז רבותיי מגיעים לשלמות, נזכה בקרוב לגאולה האמיתית והשלמה, נזכה לראות עין בעין בשוב השם ציון, בבניין ירושלים, במהרה בימינו, אמן ואמן.